גם ארצות הברית שהולכת ממש בעוד מספר ימים לבחירות, והקרב נראה צמוד מתמיד, ובעניין הזה אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לעורך הדין מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל. בוקר אור. מה שלומך? אני בסדר גמור. אני רואה שאתה מצויד בכובע. אני כבר הצבעתי והקול שלי כבר התקבל, וכל יחד עם אלפים מארץ, אגב. במיוחד, במיוחד במדינות המתנדדות כמו פנסילבניה, מישיגן, אריזונה, נבדה. אני פשוט התפלאתי לראות את ההתעניינות וההתלהבות פה בארץ של להצביע. יש לנו חצי מיליון מצביעים פוטנציאליים פה. זה באמת המון. מה קורה באמת בדרך כלל? אתה מופתע מהמספרים שאתה רואה? כן, אנחנו רואים את תשמע, זה צמוד. ואנחנו יודעים איך הדמוקרטים מתנהגים בימים האחרונים של המרוץ. זה צפוי. זה כבר התחיל בפנסילבניה ומקומות אחרים שהם עושים פוילשטיק. אבל הגישה שלנו, בנוסף לפקח עליהם וכולי ובית משפט, זה פשוט להביא את המצביעים שם לקלפי. וזה כל המאמץ עכשיו לעשות את זה בכל המדינות המתנדדות. ולפי הסימנים הראשונים, שהם כבר מצביעים בארצות הברית, הם כבר מצביעים. כן, כן. המפלגה הרפובליקנית עושה דברים כאן שללא תקדים, לטובה. אז בוא תיקח אותנו אולי לתחזיות, כי כל פעם אנחנו שומעים סקרים כאלו ואחרים. כן. מה עכשיו לדעתך מצב יחסי הכוחות בין השניים? בוא נגיד ככה, בתוך שישה מתוך השבעה מדינות מתנדדות, טראמפ מוביל, אוקיי? בכמה מקומות, בפער רציני, אבל צמוד. אבל אפילו במישיגן, איפה שהיא יש לה, לקמה לה איזשהו יתרון של חצי אחוז, זה כבר, זה בגלל איזשהו סקר, outlier, חריג. אבל המצב שלו טוב, אבל מוכרח להביא את המצביעים לקלפי, וזה קורה. זה קורה. עד כמה ברגעים האלו כשאנחנו שומעים אמירות, לפעמים מהצד של טראמפ, לפעמים מהצד של ביידן או קמלה, כמה האירועים האלו לצורך העניין, נגיד של הנשיא עכשיו, הנוכחי ביידן, אותה אמירה שנויה במחלוקת, שבסוף גורמת לו לאבד קולות עבור קמלה האריס? איך הדברים האלה משפיעים ברגע האחרון? זה, אגב, זה קרה ב-2016 עם הילרי, כאשר היא השמיצה את תומכי טראמפ. ושלשום שביידן קרא לאנשים כמוני זבל, ממש, במילה הזאת, אז זה גרם לצעקה בכל רחבי ארצות הברית. ומה שטראמפ עשה, ראית מה שהוא עשה? הוא נכנס לתוך מסעית זבל עם הדגל האמריקאי, ושהגיע לכנס אחרי זה, הוא עדיין לבש את האפוד הזה של אוסף זבל, והם אמרו לו, לא, הוא רצה להוריד את זה, לשים את הג'קט. והוא אמר, לא, לא, היועצים אמרו, לא, לא לעשות את זה. והוא הסכים סופו של דבר, כי זה גרם לו להיראות יותר רזה. זה כמו הצ'חצ'חים של דודו טופז על מצביע הימין. בדיוק, בדיוק. אנחנו שומעים עכשיו את ארצות הברית גם לוחצת המון, וגם בכל התקופה האחרונה, אבל עכשיו נראה שאנחנו ממש לקראת רגעים קריטיים. הסדרה בצפון, למה זה כל כך חשוב לארצות הברית להגיע להסדרה הזאת לפני, רגע, לפני הבחירות? האם זה משהו שבאמת יכול להביא להם עוד קולות? כן, כן. הם בפאניקה. הממשל, כל המדינות חוץ של של הממשל הריס ביידן, זה לטובת המרוץ שלהם בארצות הברית. זה עניין פוליטי, גרידה, בלי שום קשר למה שקורה כאן, בפועל. ולכן הם שלחו את עמוס הוכשטיין, יהודי, שהגיע כדי ללחוץ עלינו, ומה הם עושים לנו? פשוט סחיטות. אתה רוצה אמל"ח? והקהילה היהודית, כי אתה נשמע שאתה מבין ואתה מכיר, ואתה יודע באמת את האמת שמסתתרת מאחורי אותם שיקולים. הקהילה היהודית מבינה את כל האינטרסים האלה? הם מבינים מה קורה פה?
תשמע, מזמן אני החלטתי לא לבזבז זמני לשכנע יהודים בארצות הברית איך להצביע. אנחנו יכולים לשבת פה שעות לדבר על התופעה הזאת. כרגע, לפי הסקרים, יותר מ-60% מהיהודים בארצות הברית יצביעו בשביל קמלה הריס והדמוקרטים, שהם רוצים באמת לפגוע בנו במאמצים שלנו להגן על עם ישראל. אז זה המצב. אבל אני מתרכז יותר על הקהילות לא יהודיות בארצות הברית, okay. כולל נוצרים ואחרים שהם באמת איתנו, 80% מהציבור של ארצות הברית איתנו. ואותם אנחנו רוצים להביא, לכן אני עשיתי את הבילבורדים על איילון, שהם יראו שפה בארץ אנחנו בוחרים בטראמפ, וגם הם צריכים לעשות את זה כדי להגן לא רק על מדינת ישראל ועם ישראל, וגם על ארצות הברית והמערב כולו. אם קמלה האריס הולכת להיבחר, איך לדעתך ישראל הולכת להיות מושפעת? האם באמת קמלה האריס עד כדי כך קיצונית בדעותיה נגד מדינת ישראל? קודם כל, קמלה האריס אין לה שום מדינות, אוקיי? היא מופעלת על ידי אנשי אובמה, שבאמת מההתחלה, לפני 16 שנה כבר, הם בעד לחזק את איראן. אוקיי, זה השיטה, זה ההשקפה שלהם במזרח התיכון. והיא תעשה מה שהם רוצים לעשות, כולל להגביל את העברת ממלך לישראל, לא לתמוך בישראל באום, ולתת עוד לחצים שאנחנו נגיע להפסקות אש, בזמן, בדיוק בזמן שאנחנו צריכים לסיים את הלחימה כן. מול איראן וכל השליחיו. כן. אני, כן, הסלוגן פה של טראמפ שהיה בבחירות הקודמות שלו, והוא ממשיך עכשיו, Make America Great Again, הוא כל כך משמעותי לא רק בשביל אמריקה, אלא בשביל העולם. בגלל שאמריקה נחלשה בארבע שנים האחרונות, כן. אנחנו עכשיו רואים את ההתפוררות של מדינות במזרח התיכון, הקמת בריתות נגד אמריקה, ובעצם שגם אנחנו מפסידים בו. אני רוצה להגיד ליהודי ארצות הברית שנמצאים בארצות הברית לבחירות האלה. אני דווקא כיהודי שחזר אחרי 2700 שנות גלות לארץ ישראל, למדינה היחידה שלנו. טראמפ הוא רעיון. טראמפ כבן אדם, האיש פחות מעניין אותי ולא רוצה לעסוק בו. אבל כשמגיע מנהיג מעצמה הכי גדולה בעולם ומכיר בבירת של מדינת ישראל כן. כירושלים, ומכיר בריבונותה של ישראל ברמת הגולן, ומזיז את השגרירות של ארצות הברית לירושלים. הסכמי אברהם. והסכמי כן. אברהם שנמצאים בו. והיום הוא אומר שאם אני הייתי נשיא ארצות הברית, מה שקרה בשבעה באוקטובר לא היה קורה. צודק. וצריך לחסל את ארגון חיזבאללה, וכולל השמדה הגרעין של איראן, זה לא דברים שמה בכך להתייחס אליהם. אני מבקש מכל יהודי אזרח אמריקאי ללכת להצביע לטראמפ, ואני מקווה שזה יעזור ויסייע לו. כן, אז אנחנו שומעים גם את הקריאה שלו, אני מאמינה שבאמת הרבה ישראלים יקשיבו ויבינו את אותה נקודה שהוא מתייחס כאן. בוא תסכם לנו ככה לקראת סיום הרעיון, אולי מה קורה ברגעים האחרונים ממש, אנחנו עוד כחמישה ימים לפני הבחירות, מה צפוי, מה המתמודדים עושים ברגעים אלו? אנחנו מדברים כל הזמן על ההפתעה באוקטובר, אוקטובר סרפרייז, נכון? והם ניסו, הדמוקרטים, להשמיץ את דונלד טראמפ שהוא נאצי ופאשיסט וכו' וכו', וכל אלה שתומכים בו כמוני, אנחנו זבל ופאשיסטים ונאצים וכו'. אז אני, זה לא עובד. הציבור בארצות הברית לא מקבל את זה, ויש בעיה אחד של המצביעים בארצות הברית. הם לא אוהבים, כמו שאתה אמרת, הם לא אוהבים את האישיות של דונלד טראמפ כל כך, אבל אוהבים ומסכימים שהמדיניות שלו, זה גם בבית וגם בחוץ לארצות הברית, זה נכון. אז השאלה, כמה אנשים האלה, שמיתם הדמוקרטים יבואו להצביע, לפי הסימנים, הם לא מתלהבים בקמלה, הם רוצים להישאר בבית. זה קורה בכל רחבי ארצות הברית. ולכן אני רוצה להבין ולהאמין שהמגמה לטובת טראמפ תמשיך עד יום הבחירות,
ונראה מה יהיה, אבל הכל תלוי בהצלחה של המפלגה שלי וגם את הדמוקרטים להביא את המצביעים לקלפי. אם אנחנו לא עושים את העבודה, לא משנה מה הסקרים אומרים. אז לחצים רבים ממשיכים להפעיל שם כדי להצליח להגיע למטרה הזאת. יש קהל גדול של לפחות בין 3-5 מיליון, בין 5-3 מיליון דיאספורה אתיופית בארצות הברית. אני קורא להם ללכת להצביע לטראמפ, כי הוא יהיה טוב לאתיופיה, הוא יהיה טוב לאפריקה. תגיד את זה באמהרית. תגיד את זה באמהרית. תרגם את זה, נעביר להם את זה. גדי, אולי תיסע לשם, תשכנע אותם. זה גם אני אתן לכם סקופ, הייתי אמור לטוס לשם השבוע, אבל בגלל שהקמפיין כבר מתקצר, הבחירות עוד 5 ימים, ממתי טראמפ תראו אותי שזה כבר נחל. תודה רבה לך שהגעת אלינו, ואנחנו מאחלים בהצלחה כמובן. מועמדים אבל אנחנו זוכרים כולם שבא הנשיא אובמה ממש בביקור הראשון שלו במזרח התיכון לאחר הבחירה שלו. הוא נסע, כשהוא הגיע למזרח התיכון, הוא הלך לנאום באל-הזר, לבוא וכביכול בגישה מכילה, בגישה של שילוב, אינטגרציה, וראינו איפה אנחנו נמצאים, כמה? 15 שנה אחר כך. זה לא עובד. מישהו פה לא מבין את המזרח התיכון בגדול. הוא הביא את האביב הערבי. כן? לא רק זה, הוא קד קידה. מישהו כאן לא מבין את המזרח התיכון, ואני באמת שמח, אחת הסיבות שגם אני פה, זה בכדי שגם חבריי החי בישראל ובחוץ לישראל יבינו מה זה המזרח התיכון. למזרח התיכון, עם המדינות שסביבנו, יש כללים אחרים לחלוטין. זו שפה שונה לחלוטין מאירופה, מאמריקה, מאוסטרליה. חברים, במזרח התיכון מדברים אחרת. זו שפה, נכון, השפה היא ערבית, אבל השפה המעבר, העומק של זה, מעבר לערבית, זו שפה שונה לחלוטין. אתה כל כך צודק, משום שלצערי הרב, את השפה הזאת ישראל דיברה לפני 30 שנה, ולא ב-20 השנים האחרונות, שאנחנו בעצם מנהלים שיח עם ארגון טרור, עם ארגוני טרור, ומדינת ישראל יכולה להפעיל כוח ולחסל. אתה יודע מה? בדיעבד, מלכתחילה היית אומר לי, אתה חושב שזה לא נכון. בדיעבד, אני שמח שזה קרה. הניסיון הזה, של ללכת כביכול להסכמי שלום, שהם לא שווים דף נייר, שהם כתובים עליהם, וכל מיני תקסים וסיפורי מעשיות, שבסופו של דבר תפכו לכולנו על הפנים. כי מישהו לא הבין, בימי ערפת, שהוא נכנס לפה ונעם, שמעת את השפה שלו, מי שערביסט ומבין מה זה ערבי, ואיך ההתנהגות, ומה זה השיח, ומה זה הקודים, וכשהוא נסע ונעם ברמלה בערבית, ונעם באוסטרליה, ונעם בכל מיני באותם ימים, אז הוא קרא להסכמים האלה, סולח אל-חודייביה, וכל מיני כינויים, לבוא ולהגיד בעצם, אלה הסכמי הונאה, תחבולה, עורמה, וכל המילים האלה. תום לב לא היה שם, הרצון כן לעשות שלום, לא היה שם. אנחנו צריכים להיות ערים לדבר הזה. יכול להיות שזה מישהו לא אוהב את זה. שלום. אני לא יודע אם הם בכלל מבינים את המילה הזו שלום, או מסע ומתן, או לשבת איתם. אני לא חושב שזה רשום להם באיזשהו מקום. אגב, אנחנו אף פעם לא היינו, לא דיברנו ערבית, גדי. הרי אם היינו מדברים ערבית, יכול להיות שהתופעה הזו והמצב הזה לא היו קיימים היום. לגמרי. כן, מרק צל, תודה רבה לך שהגעת אלינו.